לאבולוציה ובינה מלאכותית, שני תחומים שונים. האחד הוא החיים עצמם והשני מעצב אותם. עתה עולה אפשרות לשלב ביניהם. האופי הרב-תחומי של המחקר במכון ובסיס הידע הרחב שיוצר אינם דבר חדש. ובכל זאת, נקודת ההשקה בין אבולוציה ובין בינה מלאכותית זה דבר חדש ומפתיע. אני חייב לשתף אתכם שאני שמעתי את פרופסור פלפל שעוד שנייה עולה לפה עם תומי הבן שלי, שמענו את זה בליל המדענים במכון. ההרצאה שלו הייתה פשוט מדהימה, ומיד באתי אליה ואמרתי לו, צחי, נדפקת, כי ההרצאה הייתה מעולה, וזה אומר שאתה נקרא לדגל כאן בויצמן וייב, ומיד הסכים, הוא הג'נטלמן. אז אני רוצה קצת לספר על פרופסור פלפל. הצטרף לסגל מכון ויצמן למדע בשנת 2003, לאחר שעשה את הדוקטורט שלו במכון, ואת פוסט הדוקטורט בבית הספר לרפואה בהרווארד. עוסק בעיקר בקשר שבין גנטיקה ואבולוציה, ובמחקר שלו הוא משלב בין ניסויי מעבדה לכלים מתחום הביולוגיה החישובית. במעבדה הוא מגדל מיקרואורגניזמים, כן, יש אנשים שזה מה שהם עושים, מגדלים כלבים, חתולים, הוא מגדל מיקרואורגניזמים, למשל חיידקים ופטריות, מה שאתם מנסים להיפטר מהם, הוא מגדל אותם להנאתו, ודרכם הוא חוקר תהליכים אבולוציוניים ואת המנגנונים הגנטיים שמשפיעים עליהם. זכה להכרה נרחבת בארץ ובעולם, וכמוביל בתחומו זכה בפרסים רבים, ביניהם פרס לנדאו לאומניות ומדעים בתחום הנדסה גנטית, פרס לחוקרים מטעם IBM, פרס הסטרין של האגודה הישראלית לביוכימיה וביולוגיה מולקולרית, פרס ג'יימס, זה עמוד שלם, פרס ג'יימס היינמן או היינמן ג'יימס מחקר, ובנוסף חבר האיגוד האירופי לביולוגיה מולקולרית, וזה עתה נודע לי שהוא מונה לסגן יו"ר המועצה המדעית במכון, וממש לפני 10 דקות הוא הסביר לי גם מה זה. אז לצד עבודת המחקר במעבדה, צחי מתנסה גם בתיאטרון אימפרוביזציה ובכתיבת שירה, נשוי לילד ולהם 3 ילדים, אחד מהם ירדן פלפל שכיכב בנינג'ה ישראל. הבמה שלך. אני מאוד שמח להיות כאן ונרגש. תודה על ההקדמה. ואני רוצה לספר לכם באמת על החיבור הזה שהדליק את אמיר, ואני חושב עליו עדיין, והוא ממש בהתחלה, החיבור המעניין הזה בין מה שאני תמיד עושה לבין מה שאני מנסה עכשיו ללמוד. אני תמיד עושה חקר אבולוציה בעזרת ביו-אינפורמטיקה ומדעי המחשב, ועכשיו אנחנו רוצים לחבר את התחום הזה עם בינה מלאכותית. בעצם היום אני אדבר איתכם על מפגש בין 3 תחומים, בין חקר האבולוציה, גנטיקה, ביולוגיה סינתטית ובינה מלאכותית. בואו נראה אם זה יעשה משהו ביחד. נתחיל מאבולוציה, נתחיל בהתחלה. אז כולכם מכירים את האייקון הזה של האבולוציה, נכון? קוף שבהדרגה הזדקף ונעמד ונתן את האדם המודרני שאנחנו מכירים. אם אתם זוכרים רק דבר אחד מההרצאה הזאת, בבקשה תזכרו שזה לא נכון. אנחנו לא נולדנו מהקוף, הקוף הוא לא סבא שלנו, לא סבא רבא, לא שום דבר כזה, אבל מה שכן, אנחנו בני דודים. אני לא יודע אם זה עוזר או לא, אבל אנחנו בני דודים. כלומר, לנו ולקופים, חלקם יותר דומים לנו, חלקם הרבה יותר רחוקים מאיתנו, יש סבא רבא משותף. אם תלכו כמה 10 מיליוני שנים אחורה בזמן, תגלו את הסבא רבא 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 הזה שלנו. אנחנו לא הצאצאים של הקוף, אבל אנחנו כן בני דודים מדרגה מאוד גבוהה. אבל אם נלך עוד יותר אחורה בזמן, 100 מיליוני שנים, נגלה שכל היונקים על פני כדור הארץ, יש להם מקור אבולוציוני משותף. זאת אומרת, פעם היה איזשהו יונק אחד שממנו התפצלו כל היונקים על ידי סדרה של תהליכים, מוטציות, שבהם כל אחד התאים את עצמו לסביבה שבה הוא חי. אם תלכו 1 מיליארד שנה אחורה בזמן, אז תגלו שלכל החיות על פני כדור הארץ יש איזשהו מקור משותף. פעם הייתה חיה אחת, וממנה על ידי תהליך שתכף נלמד אותו, התפצלו ועוד התפצלויות ועוד תתי התפצלויות, ובעצם כל החיות קרובות משפחה זו לזו. אבל אם נלך 3.5 מיליארד שנה אחורה בזמן, נגלה שכל היצורים, אתם יושבים? כל היצורים שחיים היום על פני כדור הארץ, שאי פעם חיו, ואולי שאי פעם יחיו בעתיד, אלא אם אנחנו נשנה פה משהו בעזרת הבינה המלאכותית, לכולם היה מוצא אבולוציוני משותף, ואיפשהו פה בבסיס של העץ הזה נמצא יצור שאנחנו מנסים לתאר קווים לדמותו. הוא חי לפני 3.5 מיליארד שנה,
והוא האב הקדמון המשותף שלנו, של כולנו. זאת אומרת, אנחנו לא רק קרובי משפחה של קופים ושל סלמנדרות, אנחנו גם קרובי משפחה של אספרגוס, ובמקרה שלי אפילו גם של פלפל. כלומר, כל היצורים החיים חולקים מוצא משותף. אנחנו היום יודעים לארגן את כל העולם החי בעזרת האינפורמציה הגנטית שאנחנו ריצפנו מהמון המון יצורים חיים כאלה. אנחנו נמצאים איפשהו שם, בני אדם, אבל כמו שאתם רואים, העולם החי מאוד מאוד מגוון סביבנו, עולם הפטריות, עולם החיידקים, עולם הצמחים וכן הלאה וכן הלאה, ואנחנו יודעים לתאר כמו במין סרט כזה, מה קרה ב3.5 מיליארד שנה האחרונות, מהאב הקודמון המשותף לכולנו ועד ימינו. למי אנחנו חייבים תודה עצומה על כל התגלית הזאת? לצ'רלס דרווין. והוא, לפני 150 שנה, מצייר במחברת שלו את העץ הזה, את העץ האבולוציוני הזה, שהראיתי לכם כאן. הוא מצייר אותו כקונספט, לא כעץ מדויק, ומעל העץ הזה הוא כותב משהו מעניין, אתם מצליחים לקרוא את זה? I think. הוא חושב שהוא הבין איך כל העסק הזה עובד. הוא חושב שאם נלך מספיק אחורה בזמן, והיום אנחנו באמת יודעים ללכת מספיק אחורה בזמן, בעזרת האינפורמציה שאספנו ובעזרת האלגוריתמים שמאפשרים לנו לשחזר את כל הדבר הזה, אם נלך מספיק אחורה בזמן, אנחנו נגלה שבאמת יש מוצא משותף, ואם תשאלו אותי מאיפה הוא לקח את התעוזה האדירה להבין את המסקנה הזאת, כאשר מול עיניו היו למשל מקורים שונים של ציפורים ועוד הרבה תופעות טבע אחרות שהוא חשף, אבל בלי שום דבר שמתקרב למה שיש לנו היום, אז אני פשוט עומד נדהם. אבל השנים חולפות וההבנה שלנו שהוא צדק רק הולכת ומתגברת. ועכשיו נגיע לשיעור השני מתוך ארבעה. השיעור השני הוא על גנטיקה, ואחר כך טיפה על הנדסה גנטית. אז בואו אני אספר לכם מהו הבסיס המולקולרי לגנטיקה. אגב, עד לעוד 4 שעות אני ראש המחלקה לגנטיקה מולקולרית במכון ויצמן, מסיים כהונה של 6 שנים היום בשעה 12 בלילה, אבל אני עוד יכול לספר לכם קצת על גנטיקה מולקולרית. אז כולכם מכירים את הדמות המפורסמת של הסליל הכפול של ה-DNA, בניגוד למה שאמרתי קודם על האייקון של האבולוציה, זה דווקא כן נכון. ואם מסתכלים על ה-DNA ופורמים אותו, רואים שם אבני בניין כימיות קטנטנות כאלה, קוראים להם נוקלאוטידים, והם באים מארבעה סוגים של חומרים, אתם רואים אותם שם מצד ימין של המפה, ולכל אחד מהם יש שם, אחד נקרא אדנוזין או בקיצור A, השני קוראים לו G, השלישי C והרביעי T, וסדר שלהם על פני ה-DNA הוא בעצם זה שמקודד את האינפורמציה הגנטית שתמונה בכל אחד ואחד מאיתנו. אז במדעי המחשב, במחשבים, אנחנו רגילים לעולם בינארי, עולם שמקודד אינפורמציה בעזרת 0 ו-1. בביולוגיה, משום מה, הוחלט לפני, כאמור, 3.5 מיליארד שנים, שהאינפורמציה לא תהיה בינארית, לא יהיה לנו רק 2 סימנים, 0 ו-1, אלא יהיו 4 סימנים, 4 הנוקלאוטידים, A, C, G ו-T, אבל בעיקרון, הרעיון הזה של קידוד העולם כולו בעזרת דגם פשוט של טקסט, שיש לו כמה אבני בניין, 2 או 4, הוא עיקרון שנמצא במדעי המחשב, הוא נמצא גם בביולוגיה, תכף נראה איך אנחנו הולכים לנצל את העיקרון הזה, שאנחנו נחתן או נמזג בין שני הדומיינז האלה. בביולוגיה, האינפורמציה הזאת נמצאת בתוך מחשבים, ובגנטיקה, אתם רואים כאן חיידק E. coli בגודל של מיקרון, מיליונית המטר, אבל יש בו רצף כזה של בערך ג'יגבייט של אינפורמציה, שנכנס בתוכו, וכל פעם שהוא מוכפל, האינפורמציה הזאת מוכפלת איתו. ואם נסתכל לא על חיידק, אלא על הגנום האנושי, למשל, שלנו, אז הרצף הזה הוא מעניין בערך כמו מה שאתם רואים כאן, ותאמינו או לא, אנחנו מנסים ללמוד לקרוא את הרצף הזה. מסתבר שיש שם שפה שלמה עם כל החוקים של חוקי תחביר, סימני פיסוק, סימני שחבור, טעויות, תיקון של טעויות, תרגום בין שפות שונות, ובסופו של דבר, הדבר הזה מקודד למשל אליי או אליך או אלייך, לכל אחד מאיתנו, והחץ הקטן הזה שאנחנו רואים שם מצויר בצניעות, זה האתגר שלנו. אנחנו מנסים להבין איך אוסף כזה של אותיות, בסופו של דבר, מתאר את כל האינפורמציה שהיא מה שנקרא הפנוטיפ של כל אחד מאיתנו. באיזה מחלות נחלה, מה יהיה הכישרון שלנו לנגן בפסנתר, האם אנחנו נדע לגלות את הדברים האלה, וכן הלאה וכן הלאה. אם תסתכלו על
על הרצף הגנטי שמאפיין כל אחד מאיתנו, ותסתכלו על אזורים מסוימים שבתוכו, ואחר כך תעשו קפיצה נניח כדי להסתכל על הגנום של זבוב, שבאבחה אחת אנחנו יכולים להרוג אותו אם הוא מעצבן אותנו בזמזום שלו, אנחנו נגלה שהרצף יותר קטן, אבל באופן מדהים יש בו אזורים שהם די דומים לשלנו. הרצף הצהוב נשמר כמעט בשלמותו, חוץ מאשר איזו מוטציה אדומה פה ושם, ואנחנו בכך מגלים הוכחה שדרווין צדק. באמת אנחנו רואים את המוצא האבולוציוני, ואיך בהדרגה מוטציות הלכו והצטברו אחת על גבי השנייה. אז זה הזבוב, אז זה קצת כבוד לזבוב. יש לו כמעט את אותו מספר גנים, מכונות מולקולריות כמו שלנו. ואם נלך עוד יותר אחורה בזמן, נגיע לחיידק, חיידק פשוט, נניח כמו כאלה שיש לנו מיליארדים של מיליארדים בגוף, נגלה שבחלקים מסוימים האינפורמציה שלנו נמצאת גם בו. רק שבחלוף המיליארדים של שנים מאז שהתפצלנו מהאב הקדמון המשותף, כמובן המקטע הירוק הזה הלך וצבר עוד ועוד מוטציות, אחרי הכל הוא חיידק ואנחנו בני אדם, וזה זבוב, אנחנו לא מצפים שהרצף יהיה זהה לגמרי, אבל מה שדרווין לא ראה ובכל זאת הבין, ואנחנו רואים ועדיין מנסים להבין לעומק, זה את השעון המולקולרי שדופק בכל היצורים האלה, בהדרגה מוטציות הולכות ומצטברות, משנות את הטקסט, הטקסט מקודד לאורגניזם שהולך ומשתנה, מתאים את עצמו לסביבה, וזה אם תרצו הבסיס הגנטי לתורה האבולוציונית. אז אפילו חיידק פשוט עם 4,000 גנים, לנו יש 20,000, הוא כבר יצור די מורכב. אז מדברים הרבה על גנים, והגנים האלה התפקיד שלהם לקודד חלבונים, והחלבונים אלה המכונות שבאמת עושות את העבודה בתאים של הגוף שלנו. יש לנו 20,000 כאלה, ואני רוצה לספר לכם סתם במקרה על 4 מתוך 20,000 המכונות האלה, כדי שתהיה קצת אינטואיציה על מה עושה כל מכונה, מה זה אומר בכלל מכונה מולקולרית. אז מצד שמאל למעלה נמצא חלבון יפהפה, הצבעים זה רק לצורך הדגמה, החלבון הזה קוראים המוגלובין, אתם מכירים אותו מבדיקות הדם, והתפקיד שלו זה להעביר חמצן מהריאות לכל הגוף ולהחזיר CO2 מכל הגוף בחזרה אל הריאות. זה מה שהוא עושה במשך 3 חודשים, הוא מסתובב בגוף, הוא לא משתעמם לרגע, והחמצן נקשר פה ב4 אזורים אסטרטגיים במולקולה הזאת, וזה התפקיד של החלבון הזה. לידו מצד ימין למעלה נמצא חלבון אחר, רודופסין, והוא עושה פעולה אחרת לגמרי בגוף. זה החלבון שבעזרתו אנחנו רואים. כשמגיע פוטון של אור לעין, יש איזה מולקולה בתוך הרודופסין, תסתכלו רגע עליי, כל פעם שמגיע פוטון היא עושה ככה. זה לוקח לה בערך מיליארדית השנייה, סיגנל עובר למוח, והמוח מפרש את זה כמשהו שאנחנו קוראים לו ראייה. מצד שמאל למטה נמצא זוג חלבונים אחר לגמרי, אקטין ומיוזין, והם מניעים את השלד שלנו. נמצא כאן פרשן של ערוץ כאן לספורט, והוא כמובן מספר לנו כל פעם שרואים את האולימפיאדה על החלבון הזה ועל חלבונים אחרים שמניעים את השלד וצורכים אנרגיה על מנת לייצר פעולה מכנית. זה מה שעושה החלבון הזה, אקטין ומיוזין, ומצד ימין למטה נמצא חלבון שנקרא P53, לא שם כל כך מעניין. אגב, הוא התגלה במכון ויצמן על ידי משה אורן וורדה רוטר, משה קיבל הזה את פרס ישראל, וורדה רוטר את פרס אמת. החלבון הזה אחראי לזה שאנחנו לא מקבלים סרטן רוב הזמן. כל פעם שהוא מאתר איזושהי מוטציה ב-DNA, הוא קורא למין מפקדה כזאת של גנרלים מולקולריים, הם מחליטים מה לעשות, שולחים את הגייסות לפועל, מתקנים את המוטציה או מחליטים להרוג את התא, ובכך הוא חוסך לנו את הצורך להתמודד עם סרטן. אז אלה רק 4 דוגמאות מתוך 20,000, כל אחת מכונה אחרת לגמרי. אחת מביאה חמצן, אחת מניעה את השלד, אחת מאפשרת לנו לראות, והרביעית מונעת סרטן, ואלה רק דוגמאות כדי לסבר את האוזן. ובעצם, כמו שאמרתי לכם, יש לנו את הגנוטיפ, יש לנו את הפנוטיפ, אנחנו מנסים להבין את הקשר ביניהם. הראיתי לכם כמה דוגמאות לפנוטיפ כבר ברמה המולקולרית, 4 החלבונים האלה. ועכשיו אני רוצה לעבור לדבר על החלק השלישי מתוך הארבעה במפגש שלנו היום, על הביולוגיה הסינתטית. עד עכשיו הביולוגיה הייתה איזה פלא של הטבע, וכל מה שאנחנו עשינו זה להסתכל עליו בהשתאות. אבל בעידן שבו אנחנו נמצאים היום, אנחנו מרהיבים עוז כדי להתחיל לסנטז את הביולוגיה בעצמנו. אנחנו מכירים את התהליכים כל כך לעומק, ובעזרת שילוב של כימיה והנדסה ופיזיקה ועוד הרבה מקצועות אחרים, אנחנו מצליחים ממש להתחיל לייצר את החומרים האלה. יש שיגידו
כאילו שאנחנו משחקים את אלוהים, אבל לא באמת. זה קצת מזכיר את איך שאנחנו משתמשים במדפסות תלת-ממדיות, אבל זה לא באמת מדפסת תלת-ממדית, מה שאני אראה לכם בעוד רגע, אלא DNA synthesizer, מכשיר שבעזרתו אני יכול עכשיו לתכנן רצף ביולוגי ואשכרה לעשות אותו. אז הנה רצף כזה, כמו זה שהראיתי לכם קודם, וכאן נמצאת מכונה לסינתזה של DNA. יש בה ארבעה בקבוקים, על אחד כתוב A, על שני T, C ו-G, והמכונה הזאת עכשיו, ממש כמו במדפסת תלת-ממדית, היא תייצר כל פעם, לפי הרצף שאני נתתי לה כאן, לפי התכנון, חתיכת DNA אמיתית. את חתיכת ה-DNA הזאת ניתן להכניס לצוף יצור חי, ולראות מה יקרה. אולי היצור החי הזה יבצע עכשיו איזושהי פעולה שאני תכננתי אותה. מאיפה אני יודע לתכנן רצפים? אז פה באמת מגיע השילוב המעניין עם מדעי המחשב. כדי לתכנן רצף משוגע כמו הרצף הזה, אני יכול לקרוא אותו בערך כמו שאתם קוראים אותו, אני חייב שיהיה לי אלגוריתם. אלגוריתם משקף הבנה על הכימיה והפיזיקה והביולוגיה של מה שקורה בתוך התא, כיצד ה-DNA מקודד למידע. אנחנו מריצים את האלגוריתם הזה בתוך מחשבים רבי עוצמה, ובסופו של דבר מקבלים קובץ מחשב שיש בו הוראות ליצירה של גן. אבל מה אני יכול לעשות עם קובץ כזה? הוא רק ארטיפקט שחי במחשב שלי. ופה באמת אני רוצה להציע שאנחנו נמצאים על סיפו של עידן חדש באבולוציה ובביולוגיה בכלל. תראו, מחשבים נמצאים במדעי הטבע ובמדעים אחרים כבר עשרות שנים. יש לנו מחשבים שבאיתם אנחנו חוקרים את האטמוספירה, תרופות, את הגלקסיה וכן הלאה וכן הלאה. זה לא חדש שאנחנו משתמשים במחשבים כדי לחקור את הטבע. אבל פה, בחיבור של מחשב ואבולוציה, קורה משהו שלא היה עד היום אי פעם. כי כשמחשב חוקר גלקסיה, הגלקסיה לא מושפעת מהמחשב עצמו. ואם אני משתמש במחשב כדי לחקור למשל תרופה, המחשב עצמו הוא לא התרופה, ואם אני משתמש במחשב כדי לחקור פוטוסינתזה, הפוטוסינתזה מתרחשת גם בלי המחשב. אני רוצה להציע, וזאת מחשבה אישית שלי, ונדמה לי שבשיחות בין אמיר לביני הוא נדלק עליה, שאנחנו על סיפו של עידן שהמחשב הופך להיות ממש חלק אינטגרלי מהתהליך האבולוציוני. איך זה יכול להיות? אז אמרתי לכם שאנחנו מייצרים אלגוריתמים שמתכננים את הרצף, ועכשיו בעזרת הביולוגיה הסינתטית אנחנו מגיעים למצב שאני יכול לתכנן רצף ובאמת באמת לעשות אותו. כלומר, אני יכול לייצר את הרצף הזה בעזרת המכונה, להשתיל אותו לתוך יצורים חיים, ובכך בעצם האלגוריתם הפך לשותף אמיתי בתוך התהליך האבולוציוני. בכך אנחנו מתקרבים באמת לרעיון לא סתם של מחשבים ואלגוריתמים, אלא של בינה מלאכותית בתוך התהליך החי. אתם יודעים על בינה מלאכותית, שמעתם על ChatGPT, אתם בטח משחקים עם זה. ChatGPT הוא המקרה המפורסם של ענף בתוך הבינה המלאכותית, שנקרא Generative Large Language Models, מודלים שמג'נרטים, אני לא יכול לחשוב על מילה יותר טובה מזה בעברית, מודלים שמג'נרטים טקסטים. ביקשתי מ-ChatGPT להמציא שיר בסגנון ראפ שמתאר את תוכן ההרצאה שלי, והוא עשה אחלה שיר. Oh yeah, you know your gene, זה. הוא יודע לעשות את הדברים האלה, הוא יודע לג'נרט, משום שהוא ראה המון המון טקסטים. הוא ראה המון טקסטים והמון המון סגנונות, ועכשיו אפשר להגיד לו, תייצר לי טקסט שנראה בסגנון כזה וכזה, והתוכן שלו הוא כזה וכזה. אבל לא רק טקסטים אנושיים יש לנו היום בשפע, אלא גם טקסטים גנטיים, כמו אלה שהראיתי לכם, יש לנו בכמויות מטורפות. אתם זוכרים את העץ האבולוציוני הענק שהיה כתוב בו, You are here? יש לנו ג'יגות על ג'יגות על ג'יגות של טקסטים גנטיים, שריצפנו מתוך יצורים חיים, החסנו אותם במחשבים שלנו, ועכשיו עולה האפשרות שכמו ש-ChatGPT אומן על כל הטקסטים האנושיים שעשינו, על מנת לייצר טקסט חדש, נניח בסגנון של ראפ שהנושא שלו הוא גנטיקה, אני יכול אולי לאמן מודל מאוד מאוד דומה, שמחכה בעצם גם תהליך אבולוציוני, כדי שייצר למשל טקסט אחר שייתן המוגלובין אולי משופר, או שייתן איזושהי תכונה אחרת שאני רוצה להכניס ליצור חי ולהנדס אותו, על מנת שנוכל להשתמש בו לכל מיני מטרות מועילות.
זאת אומרת, אנחנו מגיעים לשיא של המיזוג הזה בין מדעי המחשב לבין ביולוגיה, שבהם המחשבים לא רק מסתכלים על הטבע, אלא מחוללים את הטבע, יוצרים מין שורטקאטס אדירים כאלה, ויכולים לייצר אולי בעתיד מכונות חדשות, מכונות שהאבולוציה הייתה יכולה אולי לקחת מיליוני שנים כדי להגיע להן, אבל בעזרת הכלים האלה שיש לנו היום, אנחנו מאמינים שאנחנו פוסעים לכיוון הזה של להיות מסוגלים לייצר אותם בעצמנו. אז לאן זה הולך? זה יכול ללכת להרבה מקומות, חלקם מועילים מאוד, חלקם מסוכנים. אני רוצה לדבר איתכם בגילוי לב גם על המקומות המסוכנים בשביל הדבר הזה. אם אנשים חלילה יחלילו להשתמש בטכנולוגיה הזאת כדי להנדס אנשים בצורות לא מוסריות, אז זה יהיה כישלון מוסרי שלנו כחברה. גם תסתכלו על טכנולוגיה גרעינית, הוזכר כאן קודם תורת היחסות בהקשר של ה-GPS, או אם תסתכלו על טכנולוגיות אחרות, הן יכולות לעשות דברים נהדרים כמו רפואה גרעינית, והן יכולות לעשות דברים נוראים כמו פצצת גרעין, פצצה אטומית. אני רוצה להציע לקראת סוף ההרצאה הזאת איזה שימושים מועילים יכולים להיות לדבר הזה, אבל המטרה שלי היא שכולנו, גם מי שעוסק בתחום הזה וגם מי שלא מבין בו, תהיה לו איזושהי דעה בנושא הזה, על סמך איזשהו ידע מינימלי. כי אני לא מומחה למשל למדיניות מס, אבל יש לי רעיון על איך צריכה להיות מערכת מיסים. אין לי מושג איך משמידים כור גרעיני, אבל יש לי דעה פוליטית האם אני בעד או נגד, וכן הלאה לגבי חיסונים כנגד קורונה וכן הלאה וכן הלאה. אני מאמין שהשליחות שלנו כמדענים במקומות כמו זה, היא להביא את הבשורה לידי הציבור, וכדי שכל אחד מכם יוכל על בסיס הידע הזה להיות שותף בהחלטות. אז תנו לי לתת לכם כמה דוגמאות למה אני חושב שאפשר יהיה לעשות עם הטכנולוגיה הזאת. למעשה חלק ניכר ממה שאני אומר כבר עושים. אז תחשבו למשל על אתגר אקולוגי עצום. אנחנו מייצרים המון פלסטיק, והרבה פעמים גם מזהמים אחרים, דטרגנטים וכן הלאה, והם מזהמים את מקורות המים שלנו, והיינו רוצים לפתח מיקרואורגניזמים שיכלו לפרק את הדברים האלה. יש כבר הצלחות לא מבוטלות בדבר הזה, אז אחד האתגרים בשביל בינה מלאכותית applied לאבולוציה של יצורים כאלה, תהיה במקום להגיד לו, תייצר לי שיר בסגנון ראפ וזה וזה, תייצר לי אנזים עם רצף האותיות האלה ועם כל החוקים האחרים שלמדת, על מנת שכשאני אכניס אותו לתוך חיידק ואזרוק אותו נניח בים, הוא יוכל לנקות אותו מכתמי שמן וכתמי דלק שנשפחו לתוכו. או למשל, תייצר לי נוגדן שיכול להיכנס לתוך הגוף בזמן שיש נניח אירוע סרטני ולנטרל את התאים הסרטניים, כי אני למדתי את חוקי התחביר המולקולרי של איך נראים נוגדנים, ועכשיו אני יכול להסב את הדבר הזה כדי לתכנן טקסט חדש שלא היה כמוהו כדי שהוא יעשה את הדבר הזה. אז על הדברים האלה אני חושב שאף אחד לא יחלוק, הם דברים מועילים וטובים. לקראת הסוף אני רוצה לחלוק איתכם, יש לי עוד כמה? דקה אחת, אני רוצה לחלוק איתכם מחשבה הכי נועזת שאני הצלחתי לייצר לעצמי. אז ניסיתי לחשוב מה יהיה פה נניח בעוד 100 שנים, או בעוד 1,000 שנים, כדי להיות בטוח שאף אחד לא יוכל לבדוק אותי. לאן הדברים האלה יוכלו להגיע בעוד המון המון שנים? אז ניסיתי לחשוב ככה, ושוב, אני לא אומר שאני בעד שזה יקרה, אבל אני חושב שזה הולך לקרות, כי נדמה לי שגם אפשר לייצר את זה בהרבה פחות מ-100 שנים אפילו. תארו לכם סיטואציה בגוף שלנו שהיא לא רצויה מבחינה בריאותית. למשל שבץ. או אולי סיטואציה שהיא לא כל כך נוראית בכלל כמו אדם שמתקשה להתרכז. אז אם אני בסכנת שבץ אני יכול לקחת אספירין, ואם ילד או מבוגר לא מצליח להתרכז אז הוא לוקח ריטלין. באמת שכחתי. ותתארו לכם שבעוד 100 שנה יסתובבו כאן אנשים, הם כבר לא יהיו הומו סאפיינס, אני קורא להם הומו סיינס, כי האנשים האלה יוולדו מראש עם הגנים שדרושים כדי לייצר את החומרים האלה upon demand ברגע שצריך לעשות את זה. אנחנו רוצים את זה? לא רוצים את זה? אני לא יודע, אבל אני חושב שאנחנו כבר די יודעים איך לעשות את זה. אני לא אספר לכם בדיוק איך עושים דבר כזה. זה מאוד מאוד מורכב. זה מצריך שאנחנו נדע להנדס ולייצר בעזרת ביולוגיה סינתטית את הדברים האלה. זה מצריך שאנחנו נצטרך להיות מסוגלים להיכנס לתוך תא ביצית מופרט ולהכניס בתוכו את כל האינפורמציה הזאת. ותאמינו או לא, אנחנו יודעים אפילו היום, גם לא בבני אדם כמובן, להפיץ באופן שמביס את הגנטיקה המנדליאנית תכונות כאלה כשהן רצויות בתוך אוכלוסיות בר.
אז אני חושב שלא ירחק היום, אם שואלים אותי לאן זה הולך, זה הולך ללכת למקומות האלה, טוב או רע, זאת אחריות של כולנו, עכשיו אתם יודעים מה אפשר לעשות, ונראה לאן זה ייקח אותנו. אז תודה רבה על ההקשבה, ואם יש שאלות אני אשמח לך.